את מה שאני מאמין בו כל השנים, שזה לעבוד ביחד. ותדעו לכם, אם לא נטעה, אם לא נעשה טעויות, אם נעבוד ביחד ולא נריב, תרשמו בפניכם, אנחנו עוברים את הקידומת 2 ובגדול. עוברים את הקידומת 2 ובגדול. ממש כך. צריך לעבוד לאט ועל בטוח ובאמונה ובנחישות. ואני חייב לומר שהזרימה התודעתית הלאומית הציבורית נעה לעברנו בגדול, והזרימה הזאת שבקעה כמו גייזר ענק מתחת לפני האדמה במחאה היא הכוח שיוביל אותנו הכי גבוה שאפשר. רק תאמינו בזה. ויש פה קבוצה נפלאה של אנשים שיודעת לעבוד. אני יכול להגיד לכם כראש הסיעה שהח"כים שלנו עובדים קשה מאוד, ואנשים נלחמים בוקר עד לילה כדי לשים את סדר היום שלנו בכל מקום. ושלי דיברה על זה ודיברה על זה בצורה מאוד ברורה. הדגל הזה, הדגלים הללו שאנחנו מניפים הם הדגלים שלנו. אף אחד לא יכול לקחת אותם מאיתנו. אף אחד לא יכול להתחפש. אף אחד לא יכול להגיד, הלו, נהייתי פתאום חברתי. נהיית חברתי, בוא נלך למקור. לא צריך ללכת לקדימה, לא צריך ללכת למופז. המקור זה כאן. השורש האידיאולוגי זה כאן. האתגרים הלאומיים הם עצומים, הם מרחפים בחלל כל הזמן. איראן, והמצב החברתי, והמחירי דלק, והפערים העצומים, והעניין הפלסטיני, והעניין הסורי, וכל מה שקורה מסביבנו, הכל, ונושאים של דת ומדינה, כל סדר היום הזה נמצא אצלנו בתפיסת עולמנו. זה יבוא לידי ביטוי גם בוועידה, וזה בא לידי ביטוי בדברים ובמעשים ובדיבורים שאנחנו אומרים הם מבטאים. ולי חשוב שכל אחד מכם, כמו שפואד אמר, שכל אחד מכם יחשוב שהוא פה לעוד קהלים, כי ככה מביאים את השינוי ואת המהפכה הגדולה שבתוכה אנחנו נמצאים. ואני אומר לבנימין נתניהו, עמדת שם בוושינגטון ואמרת, אם זה מדבר כמו ברווז, ואם זה הולך כמו ברווז, ואם זה נע כמו ברווז, זה ברווז, נכון הוא אמר? אז אני אומר לכם, היות שזה כבר נראה כמו בחירות, ונשמע כמו בחירות, ומדבר כמו בחירות, אז זה בחירות, אז לך לבחירות, לך בנימין נתניהו לבחירות. לך מכיוון שהעם רוצה להכריע על גורלו ולא מאמין באמת ובתמים שבקרוב מאוד אתה תוביל לנו את הישועה, את הגאולה ואת הנחמה. לגמרי לא נכון. וכל המפלגות גמרו את תהליכי הבחירות במרץ, בעבודה, בקדימה ובליכוד. אפשר ללכת לבחירות, ובפתיחת המושב הבא אמר בנימין נתניהו, פזר את הכנסת, לך לבחירות. ואני אומר לכם, מפלגת העבודה תנצח בבחירות הללו. אז חברות וחברים, אני מאוד מעריך את זה שבאתם כולכם, מאוד. אני אסיר תודה לכם. אני חושב שאנחנו מנסים להקריא משהו עם תוכן ועם ערכים, משהו של עשייה, משהו שנותן תנופה לתנועה המופלאה הזאת שהקימה את המדינה ועוד יש לה כל כך הרבה מה לעשות. כל כך הרבה מה לעשות. ואם נתייצב ביחד כאיש אחד אנחנו נוכל להשלים את המשימה, לכבוש את ההר, לשים את הדגל ולהגיד אנחנו כאן. אני רוצה להודות על הערב הנפלא הזה לכמה אנשים נהדרים. קודם כל לכל המתנדבים שעשו בוקר ולילה עבורי, טלפונים והזמנים. אני רוצה להודות לצוות שלי, לדקלה ולאייל ולשירלי, ובמיוחד ליואב הראל שעמד בראש המשימה. אני רוצה להודות לדני אזולאי, האחד יחיד ומיוחד של מפלגת העבודה. להודות להנהלת הבית הזה, בית בסרביה ואולם אקסודיה, ללהקה המופלאה הנהדרת הזאת, ואני מזמין אותם לבוא ולהשאיר איתנו את התקווה, ולהודות לעודי הקורן הנהדרת, שכבר אמרו, היות שהזכירה את הגברת שלי, במיוחד לאשתי אהובתי מיכל. תודה רבה לכם. עכשיו אנחנו הולכים לשיר את התקווה. והיות שאין לי תזמורת, אז כולנו נשאיר אותה ביחד.
וחג שמח ומבורך וליל סדר נעים לכם ובני משפחותיכם. ברכה תשרה בביתכם, אתם, נכדיכם ומשפחותיכם, אחיכם, הוריכם וילדיכם. חג שמח ומבורך לכולכם. בבקשה. כל עוד בלב ונעימה נפש כרודי הומייה ולפת מזרח קדימה עין לציון סופיה עוד לא עבדה תקוותנו התקווה בשנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים. תודה וחג שמח.